מדי שנה יצאו המתנדבים של ארגון צמח ליום התנדבות בקהילה. מהתנדבות בבתי אבות, ניקוי חופים ולקט ישראל, הסטודנטים של צמח עושים כל מה שניתן. הפעם הם בחרו בחוות גני. הגענו היום לחוות גני בשביל לעזור לשקם את החווה, לעזור לנקות, לטפל בחיות, לצבוע. החווה מתעסקת בטיפול באוכלוסיות מוחלשות. צמח הינו פרויקט חברתי המורכב כולו מסטודנטים. הסטודנטים מעבירים הדרכות לתלמידי תיכון בכל רחבי הארץ בנושא ציונות, אהבת הארץ, יוזמה וסולידריות חברתית. במהלך המפגשים בכיתות מלווים הסטודנטים את התלמידים בעיצוב פרויקט חברתי בקהילה שלהם. הם מסבירים להם את החשיבות של תרומה לקהילה, והסטודנטים לא שוכחים את החשיבות של ההתנדבות בעצמם. אנחנו בצמח נכנסים לכיתות ומדברים על התנדבות והתרומה לקהילה. אבל אנחנו לא רק מדברים על זה, אנחנו גם עושים את זה. ביום שישי התנדבו יותר מ-300 סטודנטים של ארגון צמח בחווה. הם הגיעו מאוניברסיטת חיפה הצפונית ועד אוניברסיטת באר שבע הדרומית. הסטודנטים סייעו בשיקום החווה בעזרת סידור, ניקיון וטיפול בחיות. הכיף האמיתי היה לראות כי הם עושים את זה תמיד עם חיוך ומביאים לחווה אווירה חמה ומשמחת. צבענו, שטפנו, ניקינו, טיפלנו, רחבנו, העיקר שנהנינו ועשינו את זה מכל הלב והתנדבנו, וזה המהות של צמח. In my life, I love you more.